תפילה שאתה יכול על ידה נצא את העשרה שלך. רק תפילה שאתה מתפלל על יום יום. אז ייקח את הדבר שהוא רוצה לעבוד עליו. היצר הזה שהוא ממש הכי קשה אצלו, שמשהו כל יום מפיל אותו, ואז זה חצי שעה ביום. משום בשמיים, שהוא כבר בדרגה שהוא מתפלל, אפילו שהוא עוד לא הגיע. כי הוא עושה את המקסימום השתדלות שהוא יכול לעשות. שהיצר הוא לוקח לבן אדם את החצי שעה, הוא לוקח לו את הכלי נשק. שניים הולכים מלחמה, מי שנשאר עם כלי הנשק ביד שלו, הוא נקרא שניצח. היצר לוקח לבן אדם את כלי הנשק שלו. הרגע שעשיתי את ההשתדלות שלי, שזה חצי שעה, אפילו בפועל הצלחתי, לא ראיין אותי בכלל. אז אם אתה יודע, עשיתי את שלי. אני מחזיק בכלי הנשק שלי. הצלחתי, לא הצלחתי, זה כבר לא מעניין אותי. כשאדם הוא מתמיד, הוא יראה תוצאות טובות.